טוב. אז ברוכים השבים לשיעור באקטואליה יהודית. תקציר הפרק הקודם, דיברנו על זה שבעצם יש לנו, רכשנו במהלך החיים שלנו נקודת מבט. אז אנחנו כבר רכשנו לנו מבט. חבר'ה, בקשר לפלאפונים אמרנו, בסדר? שלא יהיו פה, שלא יתעסקו בהם, אפשר לשים אותם בצד ואפילו כדאי ורצוי לטובת כולנו. אז אמרנו שבעצם הבנו שאנחנו חיים איזשהו עולם מאוד מאוד לא יהודי בעולם הערכים שלנו, בעולם המחשבה שלנו, וממילא מה מעניין אותנו, מה אקטואלי מבחינתנו. והדבר הזה מחייב אותנו בעצם להבין מה המבט שאותו אנחנו כן צריכים לבנות. בסדר? ואיך אנחנו בעצם צריכים להסתכל על המציאות הסובבת אותנו. הגדרנו את זה אקטואליה יהודית, שהדברים שמבחינתנו יהיו עכשוויים ומתאימים וקיימים עכשיו, שאליהם נשים את המבט, הם יהיו דברים מתוך נקודת מבט יהודית. מה זה אומר יהודית? אמרנו, על פי הדברים של הרב יעקב אריאל, הבאנו את המורכבות במבט, נגדיר את זה האזרחי, שיצר מצב שבו כל אדם יכול לשחק עם ההגדרות. בסדר, אנחנו לא יודעים נספיק היום, אבל מי שרוצה יכול לעשות שיעורי בית לשיעור הבא ולעבור על הערך בוויקיפדיה שנקרא דמוקרטיה, והוא יראה עד כמה יד האדם יכולה לשנות מושגים ולנפנף בכל מיני דברים. אנחנו מאמין שלא נגיע לזה היום, למרות שהדפסתי לי את זה, כן? אפילו, כמו שאתם רואים, סימנתי לי את המשפטים הרלוונטיים. אבל זה באמת, יד האדם קלה על ההדק ומשנה לפי מה ש... בא לה, נראה לה וכו' בכל דור ודור. לעומת התורה שבה בסוף אתה צריך להתעמת עם מה שכתוב ולהיות מותאם. עכשיו, הנקודה הזאת היא, אז נתנו את הדוגמה בשיעור הקודם על ההבדל בין הלכות לשון הרע בתורה, שבהם יש מצבים שבהם אתה חייב להגיד לשון הרע, וזה לא לשון הרע. למה זה לא לשון הרע? כי זה לתועלת. ואתה מחויב בזה כדי להציל אנשים מהבעיה שיכולה להיות. לבין המתח שקיים, נגדיר את זה במשפט האזרחי, בין זכות הציבור לדעת לזכות לפרטיות. בסדר? ובמרחב הזה, בתורה, אז יש הגדרות מאוד ברורות, ואתה לא יכול לשחק איתן. אתה חייב להיות מותאם לתוך ההגדרות. הנקודה הזאת אמורה להוביל אותנו למבט יותר עמוק. באופן כללי, בעצם, מה המשמעות שלנו בחיים שלנו כעם ישראל? אני לא מדבר על עם ישראל, כנסת ישראל, זה כל מיני ביטויים שבאמונה הוא צריך ללמוד עליהם בצורה רצינית. אני אומר אפילו ברמה של היחס בין הפרט והמדינה. הפרט והחוקים של המדינה, לצורך העניין. בסדר? אנחנו יודעים שהמדינה שלנו נקראת מדינה דמוקרטית, אבל כמו שכבר הזכרנו גם בשיעור הקודם, יש בה סממנים מצד אחד סוציאליסטיים מאוד גדולים, קרי דאגה לכל החלשים וכולי. אם שמעתם על המושג ביטוח לאומי, שחלקכם אולי תצטרכו להתחיל לשלם, חלקכם אולי יקבלו פטור מזה בגלל שמתגייסו עד הגיל הפותר וכולי וכולי, ומתישהו בחיים אתם תתחילו לשלם ביטוח לאומי. מי שעובד כבר מפרישים לו ביטוח לאומי מהתלוש שלו מהעבודה. אז ביטוח לאומי מה עושה? ביטוח לאומי בעצם בא ואומר, לא אכפת לי כמה אתה מרוויח, אבל כשאשתך תלד, אתה תקבל מענק לידה. לא מדבר על חופשת לידה, מדבר על מענק לידה. מה זה מענק לידה? סכום מסוים שאתה מקבל על התינוק הראשון, סכום מסוים שאתה מקבל על התינוק השני, איבדתי את החשבון שם כבר בילד השישי, אבל קיבלנו איזשהו סכום. לא יודע כמה הוא אפילו. עכשיו, כולם מקבלים את זה. יכול להיות הבן של תשובה, אשתו ילדה, בסדר? והוא יקבל את אותו סכום
שיקבל אותו אחד משכונת הארגזים שנמצאת לא יודע, קחו את העיירה הכי נידחת בארץ עם השכונה הכי, את השכונת פשע הכי גדולה שהוא גדל, אותו דבר בדיוק, אני בכוונה לא רוצה להגיד, לא... בסדר? למה? כי אנחנו מדינה שיש בצד סוציאליסטי. כלומר, דאגה רשת ביטחון, ככה בזמנו, אם אני זוכר נכון, זאת הייתה מרגרט תאצ'ר שהטביע את המושג הזה, רשת ביטחון, שנותנת משהו שווה לכולם, לא משנה, ללא הבדל דת, גזע, מין, השכלה, הכנסה וכו'. מצד שני, אנחנו יודעים שמדינת ישראל היא גם, יש בה צד מאוד מאוד קפיטליסטי. יש בה צד שאומר, אתה מצליח, מעולה, אתה לא מצליח, זה בשכה, נכון? יש מצבים, כמו קורונה, אז מדינת ישראל נכנסת לתוך התחום ואומרת, רגע, ניתן מענקים, כל אחד יקבל, לפי מה שזה, אבל זה כבר התיקונים עקב תוצאה, נגדיר של איזה אירוע, כוח עליון, לא יודע איך לגרוא לו בדיוק. אבל באמת, יש לפחות בתחושה שמדינת ישראל יש בצד מאוד מאוד קפיטליסטי. כן. אז בעזרת השם, שהשיעור האלה רפואתו של? בראל אחיה בן ניצה. אז באמת, יש בזה מורכבות להגדיר את מדינת ישראל קפיטליסטית, כי יש פה מיסים מאוד גבוהים. בקיצור, יש פה הרבה מורכבויות. לא ניכנס לכל הדברים האלה. אבל השאלה המרכזית שצריכה להיות מבחינתנו היא, מה היחס ביני, האדם הקטן, מוישה זוכמיר, כן? נתנאל תחובר, או כל אחד מכם, לדבר הזה שנקרא מדינה. בסדר? לו יצויר שהייתי חי עכשיו בלי מדינה. לא הייתה מדינת ישראל. לא היה דבר כזה מדינת ישראל, היה, לא יודע, שלטון, או חוסר שלטון אפילו. מה אמור להיות היחס היהודי למושג מדינה, והיחס בינו לבין הפרט? אנחנו יודעים שבתפיסה היום הרווחת, מה הדבר הכי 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 חזק שקיים במדינה? נגדיר את זה הזכות הכי גדולה, זכויות הפרט, נכון? כל פגיעה בזכויות הפרט צריכה להיות בפינצטה, היא צריכה לעבור מבחן בגץ, נכון? מכירים את הסוגיה? יפה. האם זה יהודי? כלומר, האם כאשר ממשלת ישראל בוחנת איזשהו חוק, לדוגמה, ניקח את החוק של המסתננים בדרום תל אביב, בסדר? דוגמה אחת. יש עוד הרבה הרבה חוקים, וזה חוקים אפילו כלכליים, בסדר? האם מה שהמדינה לוקחת בחשבון את זכויות הפרט בצורה כל כך חזקה, ואנחנו כל הזמן מפמפמים את זה, הרי התקשורת מה אומרת כל הזמן על כל חוק שיוצא וזה, איך זה מתכתב עם הנקודה המרכזית של זכויות הפרט? האם זה אקטואליה יהודית? כלומר, האם הדיון הזה הוא דיון שיש לו עיקרון יהודי? לכאורה, הרבה מאוד אנשים אומרים, הרי התורה, הנביאים, מלאים בהמון המון פסוקים שעניינם הוא, תדאג לחלש, תדאג למסכן. מישהו זוכר פסוק כזה? או... יש לנו הרבה פעמים כתוב, לגר ליתום ולאלמנה, לגר ליתום ולאלמנה, אנחנו כאילו מאוד דואגים לחלשים, זכויות הפרט. נכון? לכאורה. בסדר? לכאורה, יש איזה בסיס יהודי, נכון? היהדות אומרת, אנחנו דעת שחשוב לה מכל העולם, אפילו אני בכוונה משתמש, אפילו מהסודנים, נכון? חשוב לנו. הם גם חלק מהעולם. אנחנו רוצים שגם הגויים יתוקנו. שיהיה טוב, מסכנים, רוצחים אותם שמה. נכון או לא נכון, זה עוד דיון. מסכנים, באמת, זכויות הפרט שלהם מאוד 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 חשובות. אנחנו אמורים לדאוג, כי גרים הייתם בארץ מצרים, צריך לדאוג לחלש. לכאורה מתהדרים אנשי זכויות הפרט, ואנשי, נגדיר את זה, חוק חופש האדם וחירותו, שבמכוח החוק הזה בגץ כל הזמן מתערב בחוקים כנגד זכויות הפרט. והם באים ואומרים, מה אתה רוצה? זה היהדות. האם זאת היהדות באמת?
זה הנקודה שאנחנו, לפני שאנחנו מתחילים לזוז קדימה, אני מרגיש שהיא נקודה מאוד בסיסית, להבין מהי באמת התפיסה שלנו, את היחס ביני לבין המדינה, או יותר נכון, המדינה למול הפרט. מי יותר חזק, או יותר נכון, מה היחס הראוי ביניהם? לא מי יותר חזק, אלא מה היחס הראוי. לצורך כך, הבאתי לכם פסקה בעניה. יש עוד דפים פה שהשארתם אצלי שבוע שעבר, אז מי שלא קיבל אפשר להמשיך לחלק. גם שם חסרים בטח מאחורה, נכון? אז בואו, כך... אני לא אפרסם את השם שלך וזה, שלא, לא, בכל האינטרנט יהיה אלפי צפיות וזה, ידעו איך קוראים לך. אני אגיד רק את המספר טלפון. תקבל הצעות עבודה בתור שליחויות. ואז ישלמו עליך ביטוח לאומי. כן, טוב, מעגל השיעור. אז הרב קוק, יש עוד דפים, כן, כן. שבוע שעבר היו 100, אני לא יודע כמה אספתי חזרה, אבל אמור להיות מספיק. בסדר? הרב קוק, באין היה, אין היה שבת ב' בפרק חמישי, הרב קוק מתייחס לסוגיה, לכאורה זה לא קשור לסוגיה. כלומר, הסוגיה שמה זה האם דוד חטא או לא חטא בסיפור של בת שבע, לא נכנס לסוגיה הזאת. מי שרוצה שיעיין, ואני ממליץ לעיין, בספר למונה תיתנו חלק וב, שדן בשאלה הזאת ומסביר טוב מאוד את כל הגמרא שמה, שהיא גמרא שהרבה אנשים מתקשים בה ולא מבינים אותה לעומק. הרב טאו שמה נותן הסבר מאוד מאוד משמעותי. אני חושב באופן כללי, כשניגשים ללמוד תנ"ך ואגדות חז"ל, חשוב מאוד ללמוד את מה שכתוב שמה. אולי אפילו בהמשך השנה, לא בשיעור, בסגרת השיעור הזה, אלא בשיעור אחר, אנחנו נעשה שיעור על הרעיון המרכזי של הספר שם, אבל אני ממליץ בחום לאמונת איתנו וב, בונה אמונת חכמים בצורה בריאה. אבל הרב מתייחס פה בפסקה לנושא שאנחנו מדברים עליו. הגמרא אומרת שאנשים שהיו חיילים אצל דוד המלך, היו נותנים גט על תנאי לנשותיהם. לפני שהם היו יוצאים לקרב. למה? כדי שאם הם לא יחזרו, אז אנשים לא יהיו עגונות, אלא גרושות. מה ההבדל בין עגונה לבין גרושה? גרושה יכולה להתחתן, לא עם כהן, אבל היא יכולה להתחתן. עגונה, עד שלא יבוא מישהו שיעיד שהוא ראה שהבן אדם מת, מה שנקרא אסורה לכל העולם, היא אולי נשואה. אומרת הגמרא כך, ואת אשתו לקחת לך לאישה, ליקוחין יש לך בה. היא הייתה אשתך כשלקחת אותה. דאמר רבי שמעון בר נחמני, אמר רבי יונתן, כל היוצא למלחמת בית דוד כותב לאשתו גט כריתות. בסדר? כך אומרת הגמרא. הרב לומד מזה עיקרון מרכזי מאוד ביחס בין הפרט והכלל באומה. אומר הרב כך, האומות שמטרת הווייתן היא חומרית, והינן מצוירות כן אגודת שותפים לצורכי קניינים אהובים או נדרשים להן, אצלן תהיה אהבת האומה בכללה רק אז מבוססת, כשתהיה תמיד חוזרת אל הפרטים, אל הטבת מצב המשפחה היחידה, שלשם הטבתה התאגדה האומה. אומר הרב כך, האומות יש להם מטרה מאוד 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 משמעותית בעולם. מה המטרה שלשמה יש גויים בעולם? לבנות את העולם. לבנות אותו, באמת. אבל לבנות אותו בצד החומרי. חוכמה בגויים? תאמין. כשבא לך פרופסור לפיזיקה, גוי, לא יודע מאיפה, ומוכיח לך דברים ויוצר דברים, אז אני לא אומר, הגוי ייצר מטוס, אז אני לא משתמש במטוס. הפוך! מעולה, ברוך השם! אם הגוי ייצר לי איזושהי טכנולוגיה, בהנחה שלא עניינה הוא לפגוע בתוכן הפנימי של הרוח של עם ישראל, בסדר?
אבל הוא מייצר לי טכנולוגיה כמו מזגן. איפה המזגן שלנו פה, כן? אז אנחנו, ודאי שאנחנו שמחים בזה, ואנחנו משתתפים בזה, ואנחנו משתמשים בזה. מעולה. לשם כך העולם נברא, אנשים בעולם נבראו כדי לשכלל את העולם. ולכן, האומות עניינם הוא לבנות את העולם, בפן החומרי שלו. ולצורך כך, הם גם מתאגדות, לא כמוישה זוכמיר, לא מוישה, ניתן לו שם אחר, סטפן זוכמיר, שהוא מתאגד ביחד עם איגור זוכמיר, לא, איגור יוקפץ, בסדר? והם ביחד מייצרים חברה טרנס-אטלנטית לייצור מזגנים, ההוא מרוסיה וההוא מגרמניה, ועכשיו יש לך את יכולת הייצור הגרמנית המדויקת, עם השכל הרוסי שהוא גם כן משהו פגז, ואתה יוצר מזגן סופר דופר שמקפיא לך את הצורה, ועכשיו כל, והוא גם חוסך חשמל וגם לא מזהם את זה, וגם לא מחמם את כדור הארץ, אתה ממש משהו גאוני. ואתה לוקח את הדבר הזה ומשתמש בו, מעולה. אבל בסוף, אומר הרב קוק, שכל ההתאגדות שלו, לשם מה ההתאגדות, בשביל שבסוף, אני, אוכל לשבת על כיסא בחדר שיעורים, נכון? ולעשות, איזה כיף, נעים פה. כלומר, בסוף, בשביל מה אנחנו מייצרים מזגן? מזגן אנחנו מייצרים בשביל של האדם הקטן, לאותו צרכן בקצה, ולכל אזרח ואזרח במדינת ישראל, או לצורך העניין ברוסיה וגרמניה, ניקח אפילו דוגמה יותר קרית, האיחוד האירופי. שמה יקרה שם? החיים של כל אחד ואחד מאיתנו, מאותו אזרח של האיחוד האירופי, יהיה יותר טוב. מה היום החוט המקשר בין גרמניה, צרפת, הולנד, ולצורך העניין פורטוגל? מה זה? האיחוד האירופי. לשם מה נוצר האיחוד האירופי? בשביל מה האיחוד האירופי רוצה כסף? בשביל שמה יהיה? בשביל שכל אחד מאזרחי אירופה, מה יקרה לו? יחיה חיים יותר בסבבה. נכון? מה שנקרא well-being שלו, זה הביטוי שמשתמשים בו ב-OECD, זה ה-well-being. יהיה יותר גבוה, החיים יהיו יותר טובים, בסדר? יהיה יותר כסף לכל אחד, הוא יוכל לצרוך יותר, הוא לא יוכל רק לחם, גבינה וזיתים, כמו שהיו רגילים לאכול פעם, אלא הוא יוכל לאכול פיצה, ובמדינות מסוימות אפילו לאכול שווארמה, ובמדינות מסוימות אפילו לאכול מנגל על בסיס יומיומי, ועוד כהנה וכהנה דברים, שלאט לאט החיים יהיו יותר איכותיים. בפן החומרי. מישהו מכיר את החוקה של ארצות הברית? איך מתחילה החוקה? אתה זוכר? אתה לא זוכר. השומר פנחס אנוכי. אני מאמין שאנחנו נתגבר, אם אתם רוצים אפשר לפתוח חלונות ודלתות, ונראה לי יהיה פה אוויר טוב. לא, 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 זה כבר נכנסת לפרטים. איך מתחיל הכותרת הראשונה? למה התכנסה מדינת ארצות הברית? לצורך העניין מדינת ארצות הברית הוקמה, איך? מה הקים את... לא סתם... שנייה, אולי לפני זה. למה קוראים לארצות הברית, ארצות הברית? או, כלומר, היה שם כמה וכמה אזורים, נכון? בהתחלה, רגע, חכה. היו כמה וכמה אזורים ביבשת החדשה הזאת שגילו, שפעם חשבו שאינדיה, ואז גילו שהיא לא. אבל עד היום קוראים להם, לאנשים שמצאו שם, אינדיאנים, בסדר? ולפחות ככה הגדה אומרת. אז היה שם כל מיני אזורים שאנשים התיישבו שם, מהגרים מאירופה, מכל מיני מקומות. ואז התאגדו 13 מדינות כאלה ביחד ויצרו ברית. ברית אחת. שהם בעצם בברית הזאת אמרו אנחנו ביחד, למרות שכל מדינה שומרת על הפרטיות שלה. עד היום דרך אגב יש את הממשל הנשיאותי, אבל כל מדינה יש לה ממשל פדרלי משלה, נכון? אז המדינות האלה, פעם דיברו על מדינת ישראל בתור המדינה 51 של ארצות הברית.
ככה היה התחושה כשאני הייתי ילד. היום ברוך השם, זה כבר ברור שזה לא ככה, אני מקווה שלא בממשלה הזאת אנחנו לאט לאט נדרדר לשמה, אבל ברוך השם הצלחנו לעמוד על הרגליים האחוריות, ביציבות מול מה שנראה כאריה שנקרא ארצות הברית. אבל 13 המדינות הללו, הם כללו בסך הכל שליש בשטח ממה שארצות הברית היום, כי היו הרבה אזורים שלא נכנסו לתוך הברית הזאת. וה-13 מדינות הללו התאגדו בשביל... מה הניסוח שם, אתה זוכר? פעם היית אמור לדעת את זה בעל פה, לא? איך הוא מבוטא שם במילים? מישהו זוכר בעל פה? מישהו זוכר בעל פה? יפה מאוד! יפה, בשביל מה התאגדנו? כדי שיהיו לנו חיים טובים יותר. ממה? מהרעב ששרר באירופה באותו זמן כתוצאה מהשלטון של כל המלכים, נסיכים, שרים, רוזנים, דוכסים שהרעיבו את כל אלה שמסביבם, כי הם לקחו מה שבא להם והשאירו אותם עם כלום. בסדר? כלומר, מלכתחילה המדינה הזאת שנקראת ארצות הברית, שיכול להיות שרבים מאיתנו רואים בה איזה סוג של מודל שאנחנו רוצים להגיע אליו, העמדה שממנה היא הוקמה מדברת על זה שכל האגודה הזאת, שהיום מונה כמה מדינות? 50. מדינת ישראל היה 51, וזה אמרנו שכבר לא. בסדר? אז 50 מדינות, כולל אלסקה, שדרך אגב, עד כמה שאני זוכר, אין לה גבול משותף בכלל עם ארצות הברית. נכון? אני עובר דרך קנדה בדרך. הוא לא כל כך הוא מחובר, נראה לי, מפורש לקנדה. נכון, אבל רק דרך קנדה, כן. זה המקור לזה שגם ישראל יכולה להיות אולי מדינה בארצות הברית, כי לא צריך גבול משותף. אבל באמת היה שם כל מלחמת האזרחים והצפון והדרום וזה, ולאט לאט מדינות שם הצטרפו עוד ועוד ועוד. אלסקה נדמה לי האחרונה, נכון? משהו בעשרות שנים האחרונות קנו את זה מהרוסים, משהו, נכון? יש איזה סיפור, אני מודה שלא בדקתי אותו עד הסוף. מי שרוצה באטלס, מי שעשה בגרות בגיאוגרפיה, אז באטלס הוא בטח יודע שיש חלוקה לפי השנים, מתי בדיוק כל מדינה הצטרפה לאחדות הזאת שנקראת ארצות הברית. אבל כל המדינה העצומה הזאת התאגדה ביחד בשביל מה? בשביל שלכל אחד ואחד מהאנשים שנכנסים לתוך האגודה הזאת יהיו חיים טובים יותר. כל האגודה עניינה, במילים שלנו, זכויות הפרט. זה ארצות הברית. ולכן, מאוד קשה בארצות הברית, ועד היום בחלק מהמדינות אין חוק כזה, להגיד לבן אדם, אתה רוצה להיכנס לאיזשהו מקום, מה אתה צריך לשים? מסכה. יש קורונה, בסדר? אנשים מתים כמו זבובים, והיה שלבים בארצות הברית שמתו שם באמת כמו זבובים, במספרים. ומשה למדינה אומר, אני אגיד למישהו שהוא חייב לשים מסכה, אם הוא רוצה לשים מסכה, זה החלטה שלו. אבל אני, הרי אני מלך זכויות הפרט, איך אני אגביל את זכויות הפרט? אני רוצה שהוא יחיה חיים טובים יותר. להגביל אותו זה לחזור לאירופה של... המאה ה-16, 17, 18, של כל העריצות. אני לא רוצה את זה. זה נוגד את העיקרון המקורי שלשמו אני הקמתי את המדינה הזאת. אבל זה לא נוגד, זה הוא מגביל אותם כדי שחיים טובים יותר. לא סתם קיבלו. זה המחלוקת בתוך ארצות הברית בין המושלים השונים בין המדינות. היו מדינות שאמרו, אתה צודק, אני בעצם דואג לך, לכן אני כאילו מגביל אותך בשביל... לדאוג לך, אבל אחרי הם אמרו, אז תן לו להחליט אם הוא רוצה לדאוג לעצמו, או לא, לא אסרתי עליך ללכת עם מסכה, נכון? האם מותר לך ללכת עם מסכה? תשובה? לא ללכת עם מסכה כמה שאתה רוצה, אבל אני לא יכול להגביל, אני לא יכול להגיד לך, אתה לא יכול. אם זה בעל חשבון הביטחון של הכלל. או, עכשיו נכנס שיקול נוסף, האם באמת זה שאני מגביל אותך זה לטובתך או... נגדך. אבל שוב, אז זה כבר דיון שאפשר לפתוח אותו, ויש כאלה שיגידו ככה, ויש כאלה שיגידו ככה. בסדר? זה האומות. אין שום תוכן באיחוד האירופי, חוץ מאשר זה, שכל המסגרת הזאת היא כלכלית,
כדי שכל מדינה ומדינה באיחוד האירופי תתקדם מבחינה כלכלית. מה זה אומר שהיא תתקדם מבחינה כלכלית? שכל אחד ואחד מהפרטים שבה יוכל לחיות, לפחות בממוצע, יותר טוב. בשביל זה הם התאגדו. אחרת אין שום הסבר רגיוני למה כל העמים והשבטים שרבו במשך, לא יודע כמה אלפי, מאות, אם לא אלפי שנים, בתוך אירופה, פתאום הופכים להיות חברים. דרך אגב, עד היום אני יכול להגיד לכם, הם לא הפכו להיות חברים. מה הם הפכו להיות? אינטרסנטים. בסדר? כלומר, זה לא שבאמת סלובקיה, לא יודע אם סלובקיה בפנים, אני... בסדר? גרמניה וצרפת לא הפכו להיות חברות. היריבות ביניהם אפילו הולכת וגדלה, כי הם, עכשיו השאלה היא מי שולט בה, בכל שאר המדינות הקטנות. דרך אגב, גרמניה לקחה בגדול בעשור האחרון, כן? והיא מחזיקה בעצם את כל האיחוד האירופי, לא סתם מרקל נפלט לה לפני כמה שנים, שבעצם היא מתחילה את הרייך הרביעי. בסדר מה זה הרייך הרביעי? האימפריה הגרמנית הרביעית. הרייך השלישי זה היה היטלר, בסדר? נעצור פה בזה, אבל הם לא הפכו לחברים, אלא הם הפכו לאינטרסנטים, שמתאגדים ביחד בשביל מה? בשביל שכל איזה סטפן והנס בגרמניה יחיו יותר טוב, וכל איזה אלפרד, ותנו לי עוד שם של צרפתי שלא עולה לי עכשיו. פרנסואה. פרנסואה בצרפת יחיה יותר טוב. על הדרך הם גם אומרים שהפורטוגלי שקוראים לו קריסטיאנו, יש אחד כזה, נכון. אז הפלת אותי בפח. אז הקריסטיאנו הזה, הוא גם יחיה יותר טוב, דרך אגב, הוא חי יותר טוב בגלל כספים במקומות אחרים, לא מפורטוגל, אבל עד כמה שאני מבין בתחום, אז פעם הוא היה בספרד, לא? זה שם הוא היה. אז הוא עשה את הכסף מספרד, דרך אגב, גם ספרד חיה על חשבון הגרמנים והצרפתים. אבל הנקודה הזאת, שבסוף אנחנו חוזרים לפרט, ארצות הברית, האיחוד האירופי, בסדר? הקנטונים באוסטרליה, המון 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 מקומות בעולם, שאנחנו מתייחסים אליהם כמקומות, נגדיר את זה, מתקדמים, נאורים, מערביים, ההתאגדויות שלהם הם סביב הדאגה לצורכי הפרט. עכשיו נחזור שנייה לרב ונקרא בפנים שוב את הדברים. האומות שמטרת הווייתן היא חומרית, ואינן מצוירות, כן, אגודת שותפים, לצורכי קניינים אהובים או נדרשים להן, אצלן תהיה אהבת האומה בכללה, רק אז מבוססת, מתי היא תהיה מבוססת? אהבת האומה. כשתהיה תמיד חוזרת אל הפרטים, אל הטבת מצב המשפחה היחידה, שלשם הטבתה התאגדה האומה. מתי אדם ירגיש מחובר למדינה? כשהוא ירגיש שהמדינה דואגת לו. לא מחזרה, דואגת לו, הרי זה עניינה של המדינה. בשביל מה אני גר בארצות הברית, החלום האמריקאי, נכון אמרת קודם. אבל אם החלום האמריקאי לא יכול להתממש בארצות הברית, אז בשביל מה אני פה? אז אני כבר לא אהיה אזרח אמריקאי. כי כל מטרתי כחלק מאגודת השותפים הזאת, שבסוף אני ארוויח. אם אני לא מרוויח, מרוויח הכוונה היא בחומר, כי לשם כך התאגדנו, אז אני בעצם אין לי שום עניין להיות חלק מהאגודה הזאת. ולכן, בקלות, בן אדם יכול לבוא ולהגיד, עד היום הייתי אלג'ירי, בסדר? היום אני צרפתי. אדם יכול להגיד, עד היום הייתי צרפתי, עכשיו אני אעשה ככה, אני אבוא, ואופ, למה הפכתי? גרמני. למה? כי בגרמניה דואגים יותר טוב לאינטרסים שלי. בגרמניה המילקי יותר זול, בגרמניה, לא יודע מה יותר זול, לא הייתי שם, אז אני לא, רק תמיד, כי תמיד אומרים ברלין, אז אני יודע. אבל כנראה שהחיים בגרמניה יותר טובים מאשר החיים בצרפת, זה מה שאומרים, לא יודע, לא בדקתי. אז העמדה של הקישור ביני לבין הכלל, היא תלויה בכמה הכלל מפנק אותי. כמה הכלל מטפח אותי, נותן לי בפן החומרי, כדי שיהיה לי שווה להיות חלק ממנו. גם בארץ יש דברים כאלה, יש כאילו דברים שהם עסקים, נכון? יש, אדם נכנס לשותפות עסקית. למה הוא נכנס לשותפות עסקית? כי זה יכול להועיל לו. כי זה מועיל לו בפן החומרי והכלכלי. ברגע שהוא יראה שהשותפות העסקית היא מפסידה לו כסף, מה הוא יעשה? יצא. כל חברה שמנפיקה מניות, בעצם זה מה שהיא אומרת, נכון? יש לנו התאגדות של בעלים, יכול להיות שיש בעלים עם 7%, 50%, 80%, הם שמו מיליונים, כן? אתה קונה קצת מניות שלהם, אז אתה 0.00 משהו אחוז.
בבעלות, באגודת שותפים הזאת. כל עוד האגודה הזאת מספקת את הצרכים שלך ומוסיפה לך כסף, או שווי לפחות, אז אתה נשאר בפנים. ברגע שאתה חושש שמעכשיו תפסיד, מה אתה עושה? יוצא, מוכר את ההחזקה שלך בחברה הזאת ספציפית. ומה תעשה עם הכסף? אני אחפש חברה אחרת שהיא תועיל לי מבחינה כלכלית. יוצא שאין הבדל בעצם בין חברה נסחרת בבורסה לאיחוד האירופי. או לכל מדינה אחרת, ניקח את ארצות הברית, שזה עניינה. יש? למה זה דומה? כשם שחיות מדבריות הבודדות בטבען, מתקבצות לפעמים לרגלי צרה משותפת או למחזה רווח של טרף משותף. כאשר יש לנו להקת זאבים, למה יש לנו להקת זאבים? אתם יודעים למה יש להקת זאבים? כי כל זאב לבד יודע, הוא לא יצליח לטרוף כמו שצריך. אם הם יהיו 10 זאבים, או יותר נכון, 70 זאבים, הסיכוי לתפוס איזה כבשה או שתיים הולך ונהיה יותר גדול, וכך מה יקרה? יהיה לכולנו אוכל. כלומר, בעצם, בסדר, בעצם למה אנחנו משתתפים ביחד? כי אם היינו כל אחד לבד, אז היינו מרוויחים פחות עד כדי כלום. אז מה יוצר את ההתאגדות? רווח חומרי. האם יש לה תוכן מצד עצמה? תשובה, לא. במה תימדד השותפות הזאת, אם היא מצליחה או לא מצליחה? כמה הפרט יחיה יותר טוב? נראה לי צריך פה איזה משהו רציני, תביאי הרמה, הרמה, לא שניים. תביא את כל החמישה. בסדר? על כן, אני מדלג שלוש שורות, לא כאלה חלק יעקב. אתם רואים? אני עכשיו באמצע הפסקה בערך מבחינת העמוד, לא כאלה חלק יעקב. איפה שכתוב אחד? שתכלית מציאות האומה מצד צורתה, מצד נשמתה ואורח חייה, בשביל קדושתה ורוח השם השפוך עליה. זהו האוצר היותר יקר מכל חמדה. זהו החפץ העליון של כל יחיד באומה, ושל כל הכלל כולו. זהו הנותן עוז והתרה להוויית המשפחה עצמה בצביונה המקודש הישראלי. סינית, אה? ננסה להסביר את העיקרון ואז נראה אותו בפנים. בעם ישראל, התפיסה היא אחרת. בעם ישראל, האומה היא לא אוסף הפרטים שמנסים לדאוג לעצמם. מהי האומה הישראלית? האומה הישראלית יש לה צורה. מה זה צורה? משולש זה צורה, נכון? מה צורה בו? למה הוא נחשב צורה? למה הוא לא סתם קווים? כי יש לו תכונות. יפה. צורה זה דבר שיש לו צורה, זה אומר שיש לו תכונות מסוימות. ההבדל בין משולש למרובע זה שלמשולש יש 3 צלעות, כלומר יש לו תכונה של צלעות 3, יש לו זוויות, יש לו גם כללים, נכון? מה הכלל בזוויות של משולש? 180 מעלות, לא, משולש וצלעות, משולש, לא, משולש וצלעות גם כל הזוויות שלו שוות, נכון. אבל לא כל משולש הוא כזה. מה התכונות של מרובע? יש לו 4 צלעות, נכון? מה ההבדל בין ריבוע למאוין? יש הבדל גדול. ריבוע צלעות שוות, מאוין לא שוות. ריבוע זה מרובע זה... ריבוע יש 4 זוויות. או מרובע, ריבוע, סליחה, יש לו 4, חוץ מזה שיש לו 4 צלעות, הן שוות, גם 4 זוויות שלו שוות ושוות 90 מעלות, גם האלכסונים שלו שווים, וחוצים זה את זה, ויוצרים ביניהם זווית של 90 מעלות. לעומת זאת, מאוין, סך הכל מה? יש לו 2 זוגות של צלעות שוות, וממילא גם כל 2 זוויות מקבילות, אחת מול השנייה, הן שוות. כן, מאוין כן, דלתון לא, נכון. בסדר? אז אתם רואים שלכל צורה יש תכונות, והתכונות הן אלה שקובעות את שמה של הצורה. לכן זה נקרא משולש, כי יש לו 3 צלעות. מרובע, כי יש לו
ארבע, מחומש, כי יש לו חמש, וכן הלאה וכן הלאה. בסדר? אז צורה, הכוונה היא שיש תוכן, יש תכונה. כאשר אנחנו מדברים על הצורה של עם ישראל, לעם ישראל יש תכונה. מהי התכונה הזאת? התכונה היא שהאומה יש לה עניין. שמהו? קדושתה ורוח השם השפוך עליה. לאומה יש קדושה. יש מטרה שהיא לא המטרה אתה. אלא מה המטרה? האומה. לצורך העניין, האם האומה הישראלית עניינה הוא שמוישה זוכמיר יקיים מצוות? זה נחמד שהוא יקיים מצוות, אבל אם הוא יקיים מצוות וכל שאר האומה לא תקיים מצוות, האומה לא, היא לא מקיימת את יהודה. האומה צריכה לחיות קדושה. זה האומה. יש פרטים באומה שממילא כשהם באים ומקיימים מצוות, מה הם עושים? הם מופיעים את הצורה, את התוכן של האומה. לצורך העניין, אם יהיו שני יהודים בלבד בעולם ושניהם יקיימו מצוות, האומה כולה תקיים את יהודה. אם יהיו לנו 800 אלף יהודים, חלקם יקיימו מצוות וחלקם לא, האומה תקיים את יהודה פחות. אז מה לכאורה מטומטם אחד יכול לעשות? כמו שכתוב על מטומטם אחד שיכול לשרוף יער שלם, נכון? טיפש אחד, סליחה, לא מטומטם, טיפש. אני חוזר בי. נכון? ככה השלטים הענקים. מה טיפש יכול לחשוב? שמה אמורים לעשות עכשיו אז? להשאיר רק, נכון? יש צדיק אחד, אז מה נעשה? נחסה את כולם. והנה, האומה הישראלית, היא תגיע ליהודה. תשובה? לא. למה? כי ככל שיהיו יותר פרטים שיופיעו את הקדושה, אז האומה מביאה את התוכן שלה, כלומר, התוכן האלוקי בעולם מופיע בצורה יותר גדולה. כלומר, למה יש לנו, לא יודע כמה מיליון יהודים היום, אני מודה שאנחנו לפני ראש השנה, עוד לא פרסמו את המספרים היום המדויקים, בסדר? אבל נגיד, באזור ה-15 מיליון יהודים בעולם, 15-16, לא יודע משהו כזה, למה יש 15-16 מיליון יהודים בעולם? תשובה, כדי שיהיו 15-16 מיליון יהודים ש... יקיימו את התורה. איתמו חטאים מן הארץ ולא איתמו חוטאים. המטרה שלנו היא לא לצמצם את כל מי שלא. המטרה שלנו היא שכולם יתכנסו אל קיום העניין, נגדיר את זה, העניין הישראלי של האומה. כן. היא תופיע את הקדושה ואת רוח השם השפוך עליה. איך זה בא לידי ביטוי? על ידי שמירה, על תורה ומצוות, ודאי. על כן בבוא התור, אני ממשיך, יש שורה שמסתיימת במילה, מתחילה במילה הישראלי. על כן בבוא התור לעבוד לטובת האומה בכללה, שזה המצב של מלחמה, נכון? אדם במלחמה מה עושה? אני אומר, אני לוקח את הפרט שבי, שם אותו בצד, נכון? ואני מוכן למסור את הנפש לטובת האומה. חתיכת משוגע, נכון? בארצות הברית. מי יהיה מוכן למסור את הנפש שלו? תשובה, רק בן אדם שעושה שיקול כלכלי, נכון? מה השיקול הכלכלי? אני מרוויח כשאני בצבא מלד את הכסף שלא הייתי עושה, אם לא הייתי בצבא, אז אני לוקח סיכון. מה הסיכון שאני לוקח? מצד אחד יכול להיות שאני מרוויח מלד את אלפים, ואז כל החיים שלי אני חי טוב. מצד שני, מה יכול לקרות שיהיה לי? אני פצע, עמות וזה וכו'. טוב, אז דואגים גם לאשתי ולילדים אם אני מת, וואלק. אז כל אחד עושה את השיקול שלו, בסדר? האם מהבחינה הפרטית שלו שווה לו או לא שווה לו? אגודת שותפים אמרנו, נכון? לא, אבל זה לא... יש גם חיילים שהם לא... כאילו, שהם חיילים בארצות הברית, נגיד, במדינה קפיטליסטית כאלה, כזאת או אחרת, שהם לא... יוצאים להילחם בגלל שהם, כאילו יש להם איזה שיקול כלכלי, הם מאמינים במה שהם נלחמים. שוב, אבל במה הם מאמינים? מה האידיאל? שמה האידיאל בו? שמה האידיאל בו? שהדמוקרטיה שמה האידיאל בדמוקרטיה הזאת? שהם
שיהיו אנשים, שיהיו חיים פרטיים לכל אחד ואחד יותר טובים. אז יש אנשים שהם כל כך אידיאליסטים בזה, שהם יהיו מוכנים אפילו לסכן את החיים שלהם בשבילם. האמת היא, במידה מסוימת, אני מוריד בפניהם את הכובע, לא את הכיפה, חס ושלום, כן? את הכובע. כי הם באמת אידיאליסטים, רק אידיאליסטים מבחינתי, כמו שבן אדם יהיה מוכן למסור את נפשו על זה שעכשיו גונבים לו את, את הרכב. היו כמה וכמה אנשים שגנבו להם את הרכב, ומה שהם עשו זה קפצו על הרכב תוך כדי שהגנב נוסע, בשביל לנסות להציל, ומה קרה? גם לקחו להם את הרכב, וגם הוא סיים או נכה או יותר גרוע מזה. דרך אגב, כבר המשנה התייחסה לאנשים כאלה. המשנה, התורה, על פי ההסבר של המשנה. כשאנחנו אומרים כל יום, שלוש פעמים ביום, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודיך. אומרת המשנה, מה זה בכל מאודיך? ממונך. לא הבנתי, אמר לך בכל נפשך. אתה אומר לי בכל ממונך? אתה נורמלי? תשובה, כן. יש מי שממונו חביב עליו יותר מגוף. הוא אידיאליסט. אבל איפה האידיאולוגיה מונחת? מה התוכן של האידיאולוגיה? בסוף? כלכלה. אז בעם ישראל זה אחרת. היציאה למלחמה, סליחה, על כן בבוא התור לעבוד לטובת האומה בכללה, אז כשרה גבתיירה, שרה גבתיירה, הכוונה היא נר בצהריים. כשאתה מדליק נר בצהריים, זה לא עוזר לך כלום, נכון? אפילו במידה מסוימת זה מפריע, למה? כי הלהבה, מה עושה? מסתיר, לא, היא מסתירה לך את האור, נכון? היא עושה לך צל. זאת אומרת, לא רק שהנר לא עוזר לך, הוא עושה לך צל. אז כשרה גבתיירה, תיבטא לאהבת המשפחה. אשתי, זאת הסיבה שבגללה אני נלחם. מה פתאום? אתה יודע למה אני נלחם? כי יש פה תוכן שצריך להופיע בעולם. על זה אני נלחם. אז אני, מה עושה בחילות בית דוד? אני מזיז הצידה את הדאגה הפרטית שלי על אשתי. מעכשיו היא כבר לא אשתי. על תנאי. אבל אני מזיז את זה הצידה. אני לא בא ואומר אני נלחם על הבית, אלא על מה אני נלחם? על הרעיון, על האומה, על התוכן של העולם. על זה אני יוצא להילחם. זו תפיסה אחרת לגמרי. אני לא בא להציל את הרעיון של אמריקה, שהוא עולם חופשי, עולם טוב יותר, אנשים שיהיה להם יותר כסף, אז יהיה להם יותר כסף, אז יהיה להם יותר כסף, אז יהיה להם יותר כסף, אז הם יחיו יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב, שמנסים להשפיע את זה בכל מיני מקומות בעולם. ומשום מה לא מצליחים, אין ערך אפגניסטן, עיראק וכו' וכו'. בעם ישראל זה משהו אחר לגמרי. אז תיבטל אהבת המשפחה לבל תחלל את עוז אהבת האומה. היציאה למלחמה לא הייתה על פי חשבון של הצלחת הפרט שחשב שכשישום מן המלחמה יהיה מוצלח ומאושר. לא, הוא צייר בעצמו כאילו התייאש מן החיים הפרטיים. והולך הוא בשמחה על מנת למות מות גיבורים או קדושים במלחמת השם לרומם קרן עמו. על כן כותב גד קריטות לאשתו לייאש את לבבו בכל האפשרי מקשר המשפחה ומהרעיון הפרטי התלוי בו. אני מדלג, התוכחה אמנם נמרצאי, דילגתי לשורה האחרונה, שבשעה שהכלל הוא מתרומם ומתקדש ביותר, אין הדבר ראוי להשתמש בעילויים לנגוע במצב אחד מהם הפרטי. כשאנחנו נמצאים במצב של התרוממות כמו מלחמה, אדם צריך להיות להתרומם עם כל האומה. ולא לנצל את זה למצב הפרטי, אין ערך מכירת מניות, איך שנפתחת המלחמה או כל מיני דברים כאלה. יוצא שבאומה שלנו, בעם ישראל, התפיסה היא הפוכה לחלוטין. המבט שלי ביחס ביני לבין האומה הוא הפוך. האם האומה היא עניינה לשרת אותי? ובגלל זה יש בינינו חוזה שאני שלם מיסים, משרת בצבא, אדם טוב לא פוגע באחרים, אני יודע, מצביע על הבחירות, כל הדברים האלה. אני מקיים את חובותיי כאזרח. מה הצד השני של החוזה? האם החוזה הוא עכשיו תדאגו לי? או שהחוזה הוא חוזה אחר. ועכשיו אני אגדיר את החוזה. יש לי את הזכות להיות שותף לרעיון כל כך גדול, שנקרא הופעת שם שמיים בעולם, שבשביל לזכות בו אני משקיע מעצמי, אני מבטא, אני משלם מיסים, אני מצביע בבחירות, אני גם מקיים מצוות, אני גם עושה עוד כל מיני דברים, אני משרת בצבא, אני לומד תורה,
כל הדברים האלה אני משלם, אבל בשביל מה? לא כי אני מצפה לקבל עכשיו שידאגו לי לקישקע שלי ולכסף שלי. הפוך, יש לי זכות להיות שייך לדבר גדול, שמרומם את החיים שלי למדרגה של תוכן הרבה הרבה יותר גדול, כי מעכשיו אני לא עסוק בעצמי, אלא אני בעצם עסוק בכל המציאות כולה. אני משפיע עליה את התוכן, הצורה, התוכן, התכונות שהעולם צריך להגיע אליהם. זה עולם אחר לגמרי. ולכן כשאני עכשיו בא לדון מה מעמד הכלכלה לצורך העניין, בסדר? שאלת הסגרים שאנחנו נמצאים בה, נכון? אז מה נכון לעשות? האם המצב הכלכלי של הפרטים זאת הסוגיה? זאת הסוגיה? או שכל הכלכלה עניינה לתמוך ברעיון הרבה יותר גדול, והוא שעם ישראל יהווה אור לגויים. יופיע תוכן, רעיון, מחשבה אלוקית בעולם. האם הכלכלה היא האינטרס שלנו? ואז חייבים לשמור על הכלכלה, ואסור לעשות שום דבר שפוגע בכלכלה, כי אם תפגע בכלכלה, חס ושלום יהיו אנשים פרטיים שיפגעו במה? בכיס שלהם? וזה יותר חשוב מאשר אנשים ש... שמה? שמתים. אבל אם כל ההתאגדות פה היא רק כדי שיהיו חיים טובים יותר, אז אני מוכן למסור נפשות של אחרים, בסדר? על מזבח הכלכלה. זו תפיסה ששמה את הדגש, את המרכז, שמה עניין ההתאגדות שלנו פה? כסף. אבל אם אנחנו מסתכלים מנקודת מבט תורנית, מהי האומה הישראלית? המחשבה צריכה להיות אחרת לגמרי. נקודת המוצא צריכה להיות אחרת לגמרי. הכלכלה היא בצלח הכל, האמצעי שדרכו אנחנו אמורים לחיות את התוכן, לחיות את ה... אם נגדיר את זה, קיום תורה ומצוות, רעיונות מוסריים אלוקיים. האם ברעיונות המוסריים האלוקיים אנחנו אומרים, טוב, מי שחולה שימות, מי שרוצה שישמור על עצמו, מי שרוצה שלא, אז לא. טוב, אנחנו רואים שזה לא כל כך עובד, אז נטיל כנסות על אנשים בצורה מסוימת, כדי שלפחות תראו שאנחנו עושים משהו. אתם מבינים שהמבט היסודי על היחס בין הפרט והכלל משפיע על החלטות מאוד מאוד משמעותיות והרות גורל לכל אחד ואחד מאיתנו. אם אנחנו מבינים מהי האקטואליה היהודית, כלומר, נקודת המבט, מה מעניין אותי עכשיו בעולם, אז אני כבר מסתכל אחרת לגמרי על כל הדברים שקורים פה. על כל ההחלטות של הממשלה אני מסתכל אחרת. אני דן בהם מכיוונים אחרים. שעניינם לא איך אני דואג לפרט, אלא איך אני דואג לאומה. על כל רבדיה. בין אם זה הכלכליים גם, אבל הכלכלי זה רק האמצעי. לטובת רעיון הרבה הרבה יותר גדול. אני לא בטוח שכל דבר ודבר שאתה חושב שהוא הגנה בהכרח על פי התורה הוא הנקודה הנכונה, נגדיר את זה ככה, להגן. אבל אני בהחלט אשאל את עצמי, מה אומר המוסר האלוקי בסיטואציה הזאת? זה יהיה הנושא שלי, הנושא שלי לא יהיה הכלכלה, אלא אני אשתמש בכלכלה לשאול במצב של מגפה, ואתם לומדים מסכת תענית, ובהמשך מסכת תענית אתם תפגשו את הסוגיות של מגפה, איך אנחנו מתנהלים במגפה? מה מוטל עלינו? יש שוטים מאירופה. איך מתנהגים במגפות? מה נחשב על פי התורה התנהגות הנכונה? על מה אני צריך לשים את הז'יטונים? האם אני צריך את כל החומות לשים הזה שישארו לי, שאנשים ימשיכו לעבוד? או שיש מצבים שאני אומר, מבחינה מוסרית, אתה תפסיק לעבוד כדי שלא תהרוג עוד אנשים. ואיפה עובר הגבול? זאת השאלה שצריכה להדריך אדם שמסתכל על המציאות בעיניים של רעיון אלוקי.
ולצערנו הרב, אנחנו היום יודעים שזה לא בהכרח ככה. אבל לפחות אנחנו ננסה בשנה הזאת לבנות איזה שהם כלים, או לפחות ללמוד להיפגש עם דברים ולהבין שלא כל מה שאנחנו פוגשים הוא בהכרח מתאים, הוא נכון. ולא לדקלם את מה שאומרים לנו בחדשות בכל הערוצים, ומה שקראנו בליינט או כל מיני כאלה, ואפילו ויקיפדיה שתחכה לנו לשבוע הבא, לקחת אותה ברבון מוגבל, כי אנחנו מבינים שאת ההתבוננות על המציאות אנחנו צריכים לבנות מתוך מבט של עם ישראל, של קדושה, של איך הקדוש ברוך הוא רוצה שהעולם יתנהל, על פי המוסר, המוסר האמיתי. זה הדגש המרכזי של כל המהלך שאנחנו נפגוש במהלך השנה, וממילא אנחנו נשאל את עצמנו שאלות מאוד גדולות. אם המדינה עובדת בשיטה מתאימה, מבחינת מה שאנחנו עכשיו הגדרנו, איך האומה אמורה להתנהל? איך המדינה בכלל מתנהלת? ואם היא מתנהלת שלא בדיוק על פי מה שאנחנו רואים על פי התורה שאמור לקרות, אז מה היחס שלנו לדבר הזה? ומה ההשלכות של היחס מבחינה מעשית? ואם נשאל את השאלה בצורה היותר משמעותית, מה תוקפה או תוקפם של חוקי המדינה, ומאיזה כוח הלכתי, כלומר, מאיזה כוח מהתורה אנחנו מצווים להיות אזרחים טובים? והאם יש לזה מגבלות? אין לזה מגבלות. איפה עובר הגבול? ומה מידת ההשפעה שלנו, או האחריות שלנו, בכל מקום שנהיה, לתקן את הדברים לאור התורה? כל הסוגיות האלה אנחנו בעזרת השם במהלך השנה, אני מקווה שנספיק את כל המהלכים האלה, כדי שאנחנו נוכל לצאת מפה אנשים שמבינים מה התפקיד שלנו בתור פרטים באומה הכללית הזאת. כי בארצות הברית מאוד ברור מה התפקיד של הפרט, נכון? מה התפקיד של הפרט בארצות הברית? לחיות הכי טוב. זה החלום האמריקאי. היום הבנו שזה לא התפקיד שלנו. זה לא מה שאנחנו אומרים לחפש בחיים שלנו. אבל מה כן ואיך זה בא לידי ביטוי בתוך מדינת ישראל, זה מה שאנחנו נמשיך לעבוד ולנסות לגלות אותו במהלך השנה.